שלום רב, קהל נכבד, שמי שלום מסורי, תושב חדרה. ב-14 במאי נאסרתי על ידי פטרול בריטי שערב לנו ליד פרדס חנה, בין פרדס חנה לגן שמואל. נפלנו למערב, המטרה הייתה לפוצץ שם גשרים ומסילות ברזל, ומארבעה, שניים חברי ואני, נשבנו על ידי הבריטים. נפצענו תוך כדי השבי והובילו אותנו למחנה צבאי שהיום נקרא מחנה 80. זה היה 10 ימים אחרי פריצת כלא עכו, וכשהבריטים שבו אותנו היה צריך לראות כמה הם היו זועמים, כמה הם היו נלהבים להכות בנו, לענות אותנו. יכלו, למעשה גם הפקירו אותנו, אנחנו היינו פצועים. אני קיבלתי, כלומר אסרו אותי עם כידון בבטן וכולי שותת דם, וקשרו אותנו באוהל של המחנה והיכו בנו מכות נמרצות. ואנחנו שניים נערים, אמנם היינו כבר מעל גיל 18, אבל אנחנו משום מה לא חשנו בכאבים, לא הרגשנו מושפלים, ההפך. אנחנו ראינו כמה שהם היו מפוחדים בתוך המחנה שלהם. ראיתי שהמחנה כולו מבוצר, והם מפליאים מכות, מתחלפים. היו שם איזה 12 בריטים במחנה, באוהל הזה שבו קשרו אותנו. וזה נמשך, אני חושב, איזה 10 דקות, ואנחנו לא מגיבים, לא מבקשים חנינה, לא צועקים מכאב, אלא, ואיך פסק, תשאלו, נכנס כנראה סמל תורן עם נשק ביד, רצה גם הוא להשתתף בחגיגה הזאת, וזרק את נשקו, היה לו מקלע, תת מקלע טומי, זרק את זה לכיוון המיטה, ו... לפלט צרור, והצרור הזה היכה בכמה חיילים, אני חושב 4 או 5, ואז הייתה מהומה גדולה במחנה, בכל המחנה. בתחילה חשבו שהאצ"ל בא לשחרר אותנו, שהוא תקף את המחנה, אבל בינתיים התברר להם מה הסיבה, ובאו קצינים גבוהים, והייתה מהומה גדולה, ואנחנו, הם מתרוצצים, מבוהלים, ואנחנו מעלים חיוך. חשבנו לעצמנו, לא אנחנו האסירים, הם האסירים. כל מקום אחרי האירוע הזה לקחו אותנו למשטרת חדרה, ומשם לכלא עכו. אז הגענו אור ליום 15 למאי, והסיפור אחר כך הוא, אני חושב, ארוך. אולי אני אתרכז בעניין של היותי כאן. הייתי עד להוצאתם לגרדום של שלושת הלוחמים, אבשלום חביב, מאיר נקר ויעקב וייס, שהכרתי אותם עוד בירושלים. אנחנו הלכנו יחד לבית הדין הצבאי בשיירה אחת. הם נשפטו באולם אחד ואנחנו באולם שני. לנו קרה איזה נס, אנחנו היינו כבר מעל 20. זה היה, אנחנו היינו כמעט שנינו בגיל 21. אבל היה איזה נס, אחרי שנאסרנו, משלחת של האצ"ל ביקרה את הורינו. הם הגיעו להורים, הם אמרו ש... ניסו לנחם אותם שזה קרה ואין מה לעשות, ושהיות ואנחנו מעל 18, אז הבריטים ידונו אותנו למיטה. ואז אבי עליו השלום אמר, אבל הם נולדו בתימן, איזה תעודות לידה, על סמך מה הם קובעים? ואז נדלקה נורה אדומה אצל אחי הבכור עליו השלום, שהיה יהודי מוגלח, הוא גם הכיר את המפקדים באצ"ל מהפעולה של הרכבת, כי הבסיס היה בביתי. דוד טהורי, איתן, כולם היו בביתי כשאחי מסתובב
يعني هذه حدر صحي وهو رأى את כולם, פגש את כולם, ואז הם ראו את המצוקה של המשפחות, ושם היה עורך דין בשם קריצ'מן, אמר לאחי, אנחנו נעשה הכל כדי לעשות משהו בעניין הגיל. ומה שהיה, ובינתיים זה עבר לתל אביב, והכינו תעודות לידה מזויפות. אני כמובן לא ידעתי, רק כשהגעתי לבית המשפט, אבל חיים לנדו סיפר לי לאחר מכן שהוא חתם על זיוף התעודות. אז כשהעבירו אותנו מכאן מהצינוק לבית המשפט, הבריטים לקחו אותנו לבית חולים צבאי בבאר יעקב, כדי לנסות לבדוק את הגילאים על פי העצמות או צילומים, והבדיקות שלהם לא סתרו את התעודות המזויפות. ולכן כשהתובע הכריז שאנחנו בני מוות, אולם מאחר שיש תעודות לידה שמוכיחות שאנחנו עדיין למטה מכך, אז הוא ממליץ על מאסר עולם. כמובן אנחנו, גם המשפחות, הייתה רווחה קצת, ואנחנו קיבלנו, הגענו לעכו אחר כך עם התיק של מאסר עולם על הגב, ונפגשנו כמובן כאן עם האסירים. חלק הכרתי מהאסירים שלא הצליחו לברוח ונשארו פצועים כאן במחנה, כלומר בבית הסוהר. והגיע היום המר והנמהר, שלושת הגיבורים נדונו למוות. הם הובאו באישון לילה לתאים, כל אחד בתא שלו, וב-29 ביולי 47 אנחנו שומעים צעקות שהקלגסים הבריטים הודיעו שהם עומדים להוציא את הבחורים לתלייה. ואז שמענו שירה, ואנחנו חסרי אונים, אנחנו בתאים, כאן מלמטה, אנחנו ב-28, שני תאים, 28 ו-27, לא נשאר לנו אלא להצטרף לשירתם. וציפי דיברה על התקווה ועל זה, אבל אנחנו שומעים לא רק את שירת התקווה, אלא את העדוד. הם קראו לנו, היו חזקים למעננו, וקחו נקם. וכמובן אנחנו לבינו אותם בשירה במשך כל הלילה, והשאר זה היסטוריה. הבריטים אמנם שברו את מפרקתם, אבל לא את רוחם. והרוח הזאת, אולי תרשו לי, אני לקראת יום הזיכרון חיברתי מסמך על גבורתם של הבחורים האלה, אז ברשותכם אני אקרא את זה מהכתב. סליחה. שבעים שנה אני עוצר בליבי זיכרונות של גבורה הירואית של דור לוחמים שקם לעמנו. קם לעמנו מגוב ריקבון ואפר, ונשבע אמונים, חירות או מוות. ומתוך האופל הפציע שחר אדום כצבע חליפת הארגמן שלבשו שלושת העולים לגרדום. ובליל ה-29 לחודש, בפחד, רעדה ומורח לב, כגנבים בלילה, הודיעו התליינים הבריטים לשלושת הגיבורים, פורצי כלא עכו שנפלו בשבי אחרי פעולה נועזת ונידונו למוות, אבשלום חביב, מאיר נקר ויעקב וייס, כי הלילה הם עומדים לבצע את זממם ולעלותם לגרדום. בשומעם את ההודעה פצחו כולם בשירת התקווה, בעוז ובגאון. אנו כמובן הצטרפנו אליהם, והם שרו עד אשר נדם כולם. וכאמור, הם קראו לנו היו חזקים. הם מעודדים אותנו. אנחנו שרים, באמת, היינו במצוקה גדולה, אבל ביגון ובגאון נשאנו את הבשורה הזאת ושרנו איתם עד אשר נדם כולם.
וכאמור, התליין שבר את מפרקסם, אך לא את עוז רוחם. וכשם שמטען הנפץ שהונח על חומות המבצר, על ידי החייל הנועז דוב סולומון, על החומה, שריסק את החומה. כך, הד שירתם של עולי הגרדום שבר את מעוז כוחם ושלטונם של הבריטים, ושם ללעג ולקלס את כבודה של האימפריה ברחבי העולם כולו. טוב, את צבאתם, לפי עניות דעתי, קיימנו במלואה. עדות לכך, בפעולה שזכיתי להיות שותף לה, ב-17 באפריל 48, כאשר רכבת בריטית עמוסה בכלי נשק המיועדת על ידי הבריטים לכנופיות הערביות בטול קרם, שהבריטים כמובן שוחרי טובתם, אך בהיוודה לאצל מזימה זו פעל למצוא דרך לסקלה. התוכנית נועדה לעצור את הרכבת על ידי מיקוש ופיצוץ מסילת הברזל שתגרום לעצירתה וירידתה מהפסים. ואכן כך היה, וביום יציאת הרכבת ליעדה, הכוחות שלנו ערבו לה ליד פרדס חנה והפעילו את המוקשים. הרכבת נעצרה, לוחמי האצ"ל פרצו לכיוונה תוך שהם ממטירים אש חזקה במטרה להכניעה ולשתקה. אולם מכת האש העזה שלנו לא הצליחה לחדור את השריון של הרכבת, שהתברר בדיעבד שהיא הייתה משוריינת, ועם יחידה בריטית שמאבטחת אותה, יחידה בריטית שמנתה מעל 40 לוחמים בריטים, והגיבה במטח של מרגמות ומקלעים לכיוון שלנו, ובמטח הראשון נפגעו שלושת הגיבורים, אבטליון איוב, יצחק פרידמן ודני ליבוביץ'. את אבטליון איוב הכרתי מהכלא בירושלים, פגשתי אותו ביותו במאסר 4 שנים כמעט. את וייס הכרתי מפעולות קודמות שהוא השתתף באזור חדרה לפני מאסרו, וכן יצחק פרידמן. והפעולה הזאת הראה אחרי 4 ימים שהבריחו אותי מכלא אטלית בתוך מזוודה. ציידו אותי בתעודת זהות מזויפת, הביאו אותי לחיפה, מצאתי מחסה שם בחיפה לכמה ימים, וביום 17 באפריל הביאו אותי לשוני. בשוני פגשתי את כל הלוחמים, והם מבשרים לנו שאנחנו הולכים לפעולת רכבת חמושה בנשק, כדי לזכות ולשבות את הנשק ולהביא אותו למחצני האצ"ל. וכך היה, יצאנו לפעולה הזאת, וכאמור, כמעט אחרי המכה הזאת, כמעט ניתנה הוראה לסגת. אבל גידי, זה גדעון פגלין, שהיה קצין המבצעים ומפקד הפעולה, הוא גם תכנן את פריצת כלא עכו. גידי עבר אלינו מההגנה, והפך אצלנו לאחד הלוחמים הנועזים, בלי מלכאות, עם תושייה, אני לא יכול לומר, העובדה שברגע שהוא נתן הוראה, לא השלים עם זה. הייתה הוראה לסגת, אבל מיד מוחו הקודח עבד, ולפתע מצא בידי אחת היחידות שלנו שני חיילים בריטים שבויים, שכנראה בשעת הפיצוץ נפלו, עפו מהרכבת ונעצרו על ידי חוליה שבראשה היה אהרון שכטר, אחד הלוחמים. ותפס אחד הבריטים ואמר לו, בוא, לך אל מפקדך ואמר לו שהרכבת מוקפת ואנחנו מבקשים רק את הנשק, לא פוגעים בשבויים, אנחנו מכבדים את החוקים הבינלאומיים על מוסר ועל הגנת שבויים.
ואנחנו רוצים לה את הנשק, תוך 5 דקות, אם הוא לא משיב בחיוב, אנחנו מפוצצים את הרכבת על יושביה. עוברות כמה דקות, גידי לא ראה סימנים של כניעה, התקדם לעבר הרכבת בריצה עם מגפון, וקרא לקצין הבריטי, אתה מוקף, באותה הוראה, אתה מוקף על ידי הארגון הצבאי הלאומי שמעוניין בנשק בלבד, והיה, אם לא תיכנע, אנחנו מפוצצים את הרכבת על יושביה. ותוך כדי כך, תוך כדי התקדמותו, נורתה עליו אש מהרכבת. ואף על פי כן, זה לא הרתיע אותו, הוא הסתדר והוא מצא את הרגע הנכון, ועברו כמה שניות, אני חושב, והבריטים ירדו, 40 חיילים בריטים ירדו עם ידיים מורמות ונכנעו לכוחותינו, ואז כמובן ניתנה כבר הוראה קודם שכולם ישובו, הסבלים והלוחמים, כל אחד על משמרתו, והתחלנו לפרוק את הנשק למשאיות. אבל גידי, לא הספיק לו זה שהכניע אותם, הוא רצה גם להשפיל אותם. על ידי כך שביקש מהם, דרש מהם, לעזור בפריקת הרכבת למשאיות. והתחבולה הזאת, הגאונות הזאת של גידי, הצילה את הפעולה. הנשק עם התחמושת הגיע לעקבי זיכרון יעקב, ואני יודע, ואני זוכר, אני נסוקתי עם היחידה שלי בראשותו של בנימין קפלן לחדרה, לנחליאל, ושם כמעט שנה לא ראיתי את הוריי. הייתי צריך לחצות רק דרך מהבסיס שלנו אל ביתנו. הגעתי הביתה אחרי קרוב לשנה, וזה היה 17 באפריל, כמה ימים אחרי זה, שבוע ימים היה כבר פסח, ובליל הסדר באו, קראו לי למחנה שמעון לקראת כיבוש יפו. אני חושב שזה מספיק. אז תודה.